סרטן השחלה הוא הסרטן החמישי בשכיחותו בקרב נשים, וגורם התמותה העיקרי מבין גידולי מערכת המין הנשית. מדי שנה מאובחנות בישראל כ-300 נשים עם סרטן השחלה, וכ-250 נפטרות מהמחלה. על מאפייני המחלה הזאת והגורמים לה בסרטון הבא. סרטן השחלות הוא גורם התמותה העיקרי לממאירויות של מערכת המין הנשית. הסיבה לכך היא שמרבית המקרים של סרטן השחלות מאובחנים בשלב מתקדם של המחלה. כ-75% ממקרי סרטן השחלות מאובחנים בשלב 3 עד 4 של המחלה, ורק מיעוט מהמקרים מאובחנים בשלב מוקדם של המחלה. הגורם לסרטן השחלות אינו ידוע במרבית המקרים. אם כי אנחנו יודעים שקיימים גורמי סיכון לסרטן השחלות. נשים עם אי פריון, שחלות פוליציסטיות, אנדומטריוזיס, רקע משפחתי ורקע תורשתי של סרטן השחלות, כל אלה מעלים משמעותית את הסיכון לסרטן השחלות. קיימים גם גורמים המורידים או מפחיתים את הסיכון לסרטן השחלות. אנחנו יודעים שנטילת גלולות מפחיתה את הסיכון, כאשר נטילה ממושכת מפחיתה עוד יותר. אנחנו מדברים על ירידה בכ-50% בסיכון לסרטן השחלות בנשים שנוטלות גלולות מעבר ל5 שנים. גם הריון והנקה מפחיתים את הסיכון לסרטן השחלות. סרטן השחלות במרבית המקרים מתפתח באפיטל שמכסה את דופן השחלה, כאשר אנחנו יודעים בשנים האחרונות שחלק מהמקרים של סרטן השחלות, אולי חלק ניכר מהמקרים, מתפתח מרירית החצוצרה, מתאים שנושרים מהחצוצרה על השחלה, ואלה מביאים להתפתחות של סרטן השחלות. כאשר אנחנו מדברים על סרטן השחלות, אנחנו מדברים על סרטן של השחלות, סרטן של החצוצרות וקרום הצפק, הדופן של הבטן. כל הגידולים האלה הם גידולים שנראים היסטולוגית דומים ואפילו זהים, מתנהגים קלינית בצורה דומה ומטופלים באותו אופן. לגבי הרקע התורשתי, אנחנו יודעים שכ-15 עד 20% מהמקרים של סרטן השחלות יש להם רקע תורשתי, כאשר בנשים יהודיות ממוצא אשכנזי, כ-30 עד 40% מהמקרים של סרטן השחלות קשורים לרקע תורשתי, שאנחנו מדברים על גנים, שני גנים עיקריים, גן שנקרא BRCA1 וגן שנקרא BRCA2. מוטציות בגנים האלה קשורות בסיכון מוגבר לסרטן השד וסרטן השחלות. נשים בסיכון גבוה, כלומר נשים עם רקע משפחתי של סרטן שד או שחלות, או נשים עם סיפור אישי של סרטן שד או שחלות, מופנות לייעוץ גנטי, ובאלה שנמצאות בסיכון גבוה, אנחנו מבצעים בדיקה ל-BRCA1 ו-BRCA2. אבחון מוקדם וזיהוי של אותן נשים שנמצאות בסיכון יכול להפחית משמעותית את הסיכון לחלות ולהעלות את שיעורי הגילוי המוקדם של המחלה.